נעים יורדת 8% בעקבות צפי עתידי, אזהרת רווח, צפי עתידי להכנסות פחותות ממה שהיה כצפוי. אנחנו, בניגוד לסוחרים שמשקיעים לדווחים ארוכים שמאמינים שהמניה תעלה, אנחנו כסוחרי מסחר תוך יומי מעוניינים לנצל את הירידה הפתאומית של היום. הכנסות שלה יהיו לא 87-88 מיליארד, אלא הכנסות רק של 84. לכם זה נשמע קצת מעט, אבל לסוחרים בבורסה זה המון, ולמשקיעים בבורסה זה המון, ולכן הם ירצו לקחת אותה, לכן המניה מתרסקת היום כ-8%, ולכן גם אני מעוניין לקחת אותה כרגע לשורט. הנה מניה טיפה מתקנת, דקה ראשונה כלפי מעלה, זה מצוין בשבילי, מצוין בשבילי התיקון הזה, אני רוצה שהמניה תתקן כדי להיכנס לעסקה, הנה כרגע מגיע, אני האדום הראשון, ולכן אני נכנס לשורט. אוקיי, אני בשורט 100 מניות באפל, קיבלתי סחורה ב-144, מניה ממגזר הטכנולוגיה, כולכם מכירים את אפל, מניית פלאפונים, אייפון, מאוד מאוד מוכר, גם כן הבלגן שיש כרגע עם סין וטראמפ, זה קצת משפיע על התוצאות, ולכן אנחנו ננצל להם את הירידות על מנת לקחת שורט. אני כרגע מניה מסתובבת, זה בסדר, יכולה גם טיפה לתקן, זה מצוין. שבירת 144 תוביל לגל של ירידות, שימו לב, היא כרגע שומרת על 144 עגול, והנה היא מתחילה לשבור אותו. יש תמיד את החבר'ה שקונים בפתיחה, כי הם מאמינים, הנה המניה נפלה, זו הזדמנות טובה לקנות אותה לדווח רחוק, אולי זו הזדמנות השקעה, אבל כמובן המניה בסופו של דבר אמורה לרדת, היא חייבת לרדת, ואנחנו צריכים לנצל את הירידות האלה כדי לעשות שורטים. אנחנו עדיין ממתינים, אפל קצת מדשדשת, טיפה זזה ימינה. זה בסדר, היא בונה את הדגל, היא בונה כאן את הבולפלג. רואים, היא פתחה חזק למטה, היא מדשדשת ימינה, ועוד רגע צריכה להגיע השבירה כלפי מטה. נעולה עכשיו, רואים, הדגל נבנה, נר 2-3. והנה, עכשיו אנחנו צריכים לראות שבירה של הנמוך של הנר הזה כאן. שבירתו כלפי מטה תוליד. גל של ירידות, כרגע אפל מנסה לשבור, מסתכל כאן על המוכרים, המוכרים מתחת ל-144 זה מצוין, כל עוד הם שומרים על עצמם מתחת ל-144 זה מצוין, הנה 143.70, הנה המוכרים כאן יורדים, 143.70, זה מצוין, זה טוב לי, והנה מגיעה השבירה, הנה מגיעה השבירה, הנה מגיעה השבירה, מצוין, פנטסטי, צורה מאוד יפה של הנמוכים, ועכשיו מתחברים, הרבה מאוד סוחרים לעסקת השורט שלנו, והנה אנחנו כבר 76 דולרים בכסף, 80, 81, עסקה מאוד מאוד יפה, די מצופה, די צפויה, די ברורה, הנה נר המשכיות, עכשיו אנחנו נקבל, ואז נממש את הסחורה שלנו, והנה אנחנו כבר 90 דולר, 91 דולר, איזה יופי, ממש תענוג, עסקה מאוד יפה, מאוד פשוטה, נסתכל כרגע על המוכרים, המוכרים מ-43.24, מ-43.16, זה מצוין, מ-43.11, מ-43, והנה תהיה שבירה, מ-42, יש לנו כאן שבירה, ומצוין. אנחנו מסיימים את העסקה עם 100 דולר, עסקה מאוד יפה, מאוד קלה, מאוד פשוטה, גאפ דאון, מניית אפל פותחת בגאפ מאוד חזק כלפי מטה, אנחנו ראינו שהצפי להכנסות שלה היה מאוד מאוד נמוך ביחס לצפי הקודם, דיברנו על זה בהתחלה, ולכן העסקה שלנו הייתה לקחת אותה לשורט בצורה מאוד מאוד ברורה, היא שברה את הנמוך, עוד כשהיא תקנה כבר לקחנו את השורט, והנה המניה התרסקה, עשינו את ה-100 דולר שלנו ב-5 דקות פלוס מינוס, מצוין,